מבקר שיזדמן ליישוב הבדואי חורה בנגב, לא יעלה בדעתו שבתוך הנוף הטיפוסי למדי להיירות מסוג זה, בתים הבזורים בערבוביה, מתנס בודד בלב מדבר וילדים מתרוצצים, מסתתר מוקד שירות לקוחות לנשים ועוד בתוך מסגד. עובדות במוקד השייך לחברת בזק 50 נשים בדואיות צעירות המגיעות אליו מדי בוקר מחורה ומיישובים הסמוכים. מדוע בתוך מסגד? התשובה די פשוטה. זה המקום שהציע ראש המועצה, הוא בטוח ומרווח, אז למה לא? אנחנו כאן הצלחנו לעשות מודל ולהקים פיילוט שיאפשר לאישה הבדואית שיש לה את כל היכולת והפוטנציאל לעבוד, והצלחנו לפתוח את המוקד בתוך היישוב ולהעסיק כ-60 אישה בדואית במרכז הזה. קיבלתי את הבנות, גם הייתה לנו פגישות איתן, ישבתי עם כל אחת ואחת, בחנתי את העברית שלה, שזה היה מאוד חשוב שהיא תדבר עברית טוב, תשלוט בשפה. שאלו אותי מה זה, אמרתי, זה מענה טלפוני, שירות טכני. וואו, שירות טכני? וואלה, זה לא, זה דבר ראשון, חדש. המוקד החלוצי בחורה, שיתוף פעולה שבין התמ"ת, ג'וינט ישראל והחברה למתנסים לבין בזק, החל לפני 3 שנים במה שנראה היה כמו חלום פרוע למדי. החלום הזה לא נהגה בחלל ריק. רק מחצית מהאוכלוסייה הבדואית בנגב יוצאת לעבוד, ואצל נשים הבעיה חמורה במיוחד. פחות מ-20% מהן עובדות. מוקד כזה מאפשר לנשים להתגבר על כמה חסמים מרכזיים ומקשים על יציאתן לעבודה. קודים תרבותיים מסורתיים ותשתיות לקויות ביישובים. ובאמת, בזכות שיתוף פעולה עם מנהיגי הדת ביישוב שנתנו ברכתם למוקד, התפוגגו עת החששות, והיום הביקוש לעבודה כאן גדול בהרבה על ההיצע. הסוד באמת שיתוף של המעסיק, זה מעסיק כמו בזק, מעסיק שבאמת מאמין בפרויקט, מאמין באוכלוסייה, מאמין ביכולות שלה, ואומר, אני רוצה, אני מוכן, נתאמץ ביחד שנינו, ואפשר להגיע לכל תוצאה. מאז שהוקם המוקד בתוך מסגד, וזה מה שגורם להורים, כשהם מוצאים את הבנות שלהם לעבודה, הם מרגישים ביטחון, כאילו, אז מה, היא יוצאת למסגד, זה מקום שהוא מכובד, הוא אפשר לראות שגם הם, כאילו, עובדות רק עם בנות. עכשיו, זה דבר שהוא מאוד מודד את המשפחות וגורם להם להוציא את הבנות שלהם. דבר הכי הכי חשוב שבזק בא אלינו. באמת, הבנות סיברו לי שהן מרגישות שהן בבית, הן לא עזבו את הבית. ואווירה כאן, תראה שנשים בו, אווירה של צעירות ביחד, נשים ביחד, זה מעודד מאוד. כל פעם שאני רואה שהבנות נכנסות לעבודה, הן נכנסות עם רצון. הן יודעות שפה הן יכולות לחיות את עצמם, הן יכולות להתפתח, לצמוח. האינטרס שלהם הוא לא רק לבוא לעבודה ולהוציא כסף וזה. יש פה אתגר, הן רוצות להתקדם. וזה משהו גם לבנות, ואני רואה את זה יום יום שהן משתדלות. הן מנסות כמה שיותר ללמוד. המוקד החדש של בזק בחורה הוא פרויקט נהדר, אבל נראה שכרגע הוא כמו אי קטן בים של אבטלה גדולה ועוני בחברה הבדואית. אם הצטרפו למוקד בחורה יוזמות נוספות ברוח דומה, אולי בביקור הבא שלנו כאן ניפגש לא רק עם 50 פנים מחייכות, אלא עם מאות רבות. מה השאיפות שלך לשנים הבאות? איפה את רואה את עצמך בעוד 10-20 שנה? יש מספיק זמן, אני גם רוצה ללמוד, אני שואפת להיות רופאה, אז בעוד 20 שנה. אנחנו מאמינים בך. תודה רבה לכם.